מה? תדעי שזה את. אני לא זוכרת! זה את. נוראי. מה? מתחיל לעצבן אותי. זה היה את או לא? צריכה להגיד למה צחקתם עליי? לא. נתעלם? כאן ישי! ואנחנו רוצים לומר שבקליפ גואלה אומרת אומייגאד! שככה כל משפחת מה זה. חבר'ה, מי צעק אומייגאד בקליפ? מי? אומייגאד! אומייגאד! מה? אומייגאד! אני לא מבינה מה אתה רוצה שאני אגיד. אוי אומייגאד בקליפ, וכל הצעקה, אומייגאד בקליפ, צעקה, אומייגאד אומייגאד! זה מקליט? שלום, קוראים לי ישי אמינוף. אני רוצה לומר שבקליפ של האתר זה גוילה שצועקת אומייגאד! כי ככה משפחת מזל נשמעת. שלום! תגידי עוד פעם אומייגאד בשבילי. אומייגאד! תודה. מה? אומייגאד! הכל התחיל בריקוד פונפונים, התלבשו חצאיות חבורת כיסופים, תפסו פונפונים, התחילו לרקוד חבורת בנים, מכיסופים וורוד. הכל התחיל בריקוד פונפונים, התלבשו חצאיות חבורת כיסופים, תפסו פונפונים, התחילו לרקוד חבורת בנים, מכיסופים וורוד. ואז כל הצעקה והפליפת הם רוקדים בוורוד, אומייגאד. הם לקחו את הסם, אולי הם בפרים, וכל הצעקה, אומייגאד בקליפ. כל הצעקה, אומייגאד בקליפ. וזאת האמת לאמיתה, חברים.